סיפור חג חנוכה. על היוונים הרעים שפכו את השמן מכל הכדים, וכשרצו היהודים להדליק את המנורה חיפשו שמן בכל פינה, חיפשו בכל הכדים, אך כולם היו ריקים ומבצעים. ופתאום התגלגל לו כד אחד, ובו התגלה ששם יום אחד. זכו כולם והדליקו בו שמן כתוב והרבים יום כל אחר, אך רעבים עליו כי יום המחר ולכן כל הבנתו מקלק אותם בשמן התמונה. זכר הכד, היום אנחנו לומדים את חג חנוכה.